טבלה חשובה, טבלה מאוד חשובה ומאוד מעניינת. כן, אפשר לשאול שאלות ולקבל תשובות. יש מקרים מעניינים שהמדענים עשו את זה. אם כן, שאלנו מה מעכב את המשיח. אתם רואים את זה, מה מעכב את המשיח? לא יומן, זה מופיע פה פגישה הכי טובה, כי יומן שהרבה מילים, הרבה אותיות, זה מאוד משמעותי. וזה מופיע, וכאן התשובה מופיעה, התשובה של הרמב״ם, אין ישראל נגלים לביא תשובה. המילה התשובה מופיע פה, התשובה המינימלי בכל התורה כולה. וכמובן האמונה, והאמינו בשם משה עבדו, אז ישיר, כן, שהייתה אמונה, זכו כמובן לקריאת ים סוף לניסים, ואז גם ההבטחה השם ימלוך לעולם ועד. והמעניין ביותר, כפי שאמרנו, שזו הפגישה הכי טובה, וזה התירוץ, מה מעכב? מעכב, כמו שהרמב״ם אומר, התשובה. זה מה שמעכב את המשיח, ורק על זה תשובה ותפילה אל השם, תביא לנו את הגאולה. אם כן, כפי שאמרנו, טבלה מאוד מעניינת, שאלה בתשובה, ממש שאלות בתשובות מהשמיים. לא יאומן שבדיוק התשובה מינימלי בתורה, מופיע כאן גם בפרעה הקריב, שזה מרמז על שפרעה הקריב את לב ישראל לתשובה, ואז באמת זכינו לגאולה, קריעת ים סוף. באותו מצב היום, גם מסביב טילים, כמו שאז הים המצרים, היום טילים, סוריה, חיזבאללה, איראן, ולא ספק שמצב כזה סביב את ישראל לתשובה, ואז העיכוב יתבטל ונזכה במהרה לביאת המשיח, במהרה בימינו, אמן.